אוקיי, אנחנו פה עם הפיזיותרפיסט הבכיר ובעל ניסיון אדיר דני לבנה, ואנחנו רוצים לדבר איתך דני עכשיו על הנושא של פגיעות קרסול בעצם. כשאנחנו מדברים, דני, אתה רואה את השקף הזה? כן, כן, כן. אז רואה. בעצם, אם אנחנו מדברים על נקה, שזאת פציעה די שכיחה, אנחנו מדברים בדרך כלל על שלושה סוגי נקאים, נקה קל, נקה בינוני ונקה חמור, שזה כבר קריאה של הרצועות. התנועה כן. הזאת היא התנועה השכיחה של הנקה, שבעצם אנחנו okay. עכשיו מדברים, יונאל, אתה יכול לסגור את המצלמה, אנחנו בלי מצלמות, ואנחנו מדברים עכשיו קודם כל איך למנוע, וברגע שקרה, מה אנחנו עושים בכדי לטפל ולהחלים, דני? אוקיי, okay. אז קודם כל בוא נאמר ונגיד שהנקה משחר ההיסטוריה של הספורט, זו הפציעה השכיחה ביותר בפעילות ספורטיבית. עכשיו, כמו שיובל אמר, הפציעה של הנקה היא מחולקת לשלושה דרגות חומרה, קל, בינוני וקשה. אז בוא נגיד ככה, ב-95%, 98%, בעזרת תרגול וטיפול פיזיותרפי, רקמה חוזרת לעצמה. ב-2 עד 3% לפעמים זה מצריך איזשהו ניתוח בגלל חוסר יציבות של הקרסול. הפציעה נגרמת כתוצאה מתנועה חריפה שנקרא אינברסיה, שהקרסול מסתובב, הצד החיצוני של הקרסול הוא הולך לסיבוב כזה שנקרא אינברשן. ואז דני, הוא גורם לנקיחה של הרצועות והגיד. דני, נקעתי את הקרסול, מה אני עושה? מה אתה עושה? טוב, שלב ראשון אנחנו מורידים, אני אתן יום-יומיים מנוחה, כמובן עם חבישה, ישנה נפיחות ושטף דם, ואז אני עושה חבישת לחץ חזקה, כדי להוריד את הנפיחות ואת שטף הדם, ואחרי יום, וכמובן, אני תמיד אלך לעשות בדיקת אולטרסאונד כדי לראות וצילום כדי לראות שאין חלילה שבר. זה נורא חשוב לעשות את זה, לעשות צילום של הקרסול, לראות חלילה שאין שבר. במידה ואין שבר, אז כמובן הפגיעה היא רק ברקמות רכות, ואז אני מתחיל להעביר את הקרסול, להעביר אותו הליך שיקומי. הליך שיקומי זאת אומרת, אני מתחיל להניע אותו. הרקמה שלנו, בניגוד למה שחשבו פעם, הרקמה שלנו היא מחלימה בתנועה. ככל שאנחנו עושים יותר תנועה, הרקמה היא מבריאה. ברגע שאנחנו עושים תנועה, אנחנו מביאים דם לאזור, אנחנו גורמים לרקמה שהיא תחלים. איך אני משתמש בקרח במקרה של נקיעה? אז כן, בשלב הראשון אני שם, נכון, אפשר לשים גם קרח, הקרח מכווץ את כלי הדם, והוא עוזר בהורדת הנפיחות וספיגת שטף הדם. אני לוקח, מכניס קרח לסקית ניילון, ועוטף אותה עם איזושהי תחבושת אלסטית, שם על מקום הפגיעה למשך 20 דקות, חצי שעה, וחוזר על זה כמה פעמים. אפשר לעשות דבר נוסף, זה לקחת דלי, מה שאני אוהב, לקחת דלי, עם מים וקרח, כי המים שבתוך הדלי, הם יוצרים איזשהו לחץ אוסמוטי על האזור, וגם עוזרים להורדת הנפיחות ושטף הדם. ומכאן אני ממשיך, ואפשר לעשות. יש גם את ה, זאת אומרת, בעצם יש את ה קרח, מנוחה והגבהת הרגל. נכון, זה נקרא רסט, נכון, זה רסט, אלוויישן בדיוק, הרמת הרגל, אפשר לשים בלילה את הרגל קצת גבוה יותר מהאגן, על מנת שהגרביטציה תעזור לנפיחות, לנוזלים שנוצרים באזור, מצטברים באזור כף הרגל, לרדת חזרה ולהיספק בצינורות בלימפה. ולהוריד את הנפיחות, וכמובן להתחיל להניע, אפשר להתחיל להניע, ולאט לאט, והדבר הנוסף חשוב, כשאנחנו מתחילים להניע, אז אנחנו מתחילים לבנות גם מה שנפגע בדרך כלל, יש לנו מה שנקרא תחושת המפרק, או תחושת הקרסול, זה נקרא פרופיוספשן,
שהתחושה זה אותה תחושה שמעבירה למוח באיזה מצב נמצא הקרסול, ואותה תחושה אנחנו מתחילים בעזרת התנועה והתרגול, אנחנו מתחילים לבנות אותה, בהתחלה בתמיכה, ולאט לאט אנחנו מעבירים יותר עומס ויותר משקל על הקרסול, ואנחנו מה שנקרא מעלים את דרגת הקושי בתרגול עם נסיעת משקל, ועד שאחרי מספר ימים הבן אדם או הספורטאי חוזר חזרה לפעילות רגילה. אז בוא נסכם, אם יש לי נקע, אני קודם כל מקבע את הרגל, מרים אותה, שם קרח ל-15 עד 30 דקות, כל שעתיים, רצוי בתור... רק להעיר הערה, יש גישה שאומרת גם, יש בזה כמה גישות, גישה שאומרת שנתת מנוחה למספר ימים, אפילו עד 5 ימים, לתת לרגל לנוח, להירגע, ואז להתחיל לפעול, להפעיל אותה. יש גם דבר חשוב להוסיף, שאם אנחנו, יש לנו נקע, לא להתחיל לקפץ על הרגל השנייה, כי אנחנו יכולים לפגוע ולפצוע אותה, ולכן אם זה לא נקע שתוך יום יומיים אני יכול לעמוד על הרגליים, רצוי לקחת קביים בכדי לא להמיס על הברך והקרסול השני. אפשר לעזר בימים הראשונים בקביים, בהחלט, אבל רצוי הוא להרים את הרגל גבוה כדי שתהיה הגרביטציה תעזור לנו להפחית את כמות הנוזלים באזור הקרסול. ודבר נוסף שחשוב, אם הנקע, הכאבים הם באמת קשים, ללכת לצלם את זה ולא לחכות. לא, אני אגב, אני אומר, בנושא של הצילום, אני אומר, איך שזה קורה, כבר לעשות צילום. לא לחכות. ללכת למוקד של... אני תמיד מעדיף שאנשים יבואו אליי עם נקייה חריפה, אחרי צילום, אני שולח אותם למוקד, ללכת למוקד, לעשות צילום, רק לשלול את זה שאין איזשהו חלילה שבר, או משהו כזה. ולפעמים, אגב, אני שולח גם לפעמים לאולטרסאונד, לראות, לפעמים המצב נראה יותר גרוע ממשהו באמת, ואז אתה עושה אולטרסאונד, ואתה רואה שלפעמים אין קרע בכלל, אלא רק נתיחה חריפה, או דברים כאלה, אני גם את זה, אבל אולטרסאונד זה פחות חשוב, יותר חשוב, הצילום, לוודא שאין שבר, זה הדבר. אוקיי, דני, אז תודה רבה, אנחנו עוד פעם לפני סיום, אנחנו פה חוזרים על העניין, קודם כל רצוי להתאמן במשטחים שאתה רואה אותם, לא במקומות שיש שם בורות, אלא במקום עם תאורה, ואז אם קרה שיש נקע, אז קודם כל ללכת לצילום, לקבע את הרגל, לשים קרח 15 עד 30 דקות פעם בשעתיים, ולהחזיר את התנועתיות לאט לאט, אבל רצוי תמיד ללכת לאיש מקצוע, לפיזיותרפיסט, שיראה אותך, יבדוק אותך וינחה אותך מה לעשות. חד משמעי, כן. אז אנחנו עכשיו מסיימים, תודה רבה דני, לפני הסרטון הבא.